ושוב אנחנו בפינה, ברקו מפרקת, והפעם המלכה האם, יונית צוקרמן, או בשמה השני, כלום עבודה. כלום עבודה. ובכלום עבודה. כלום עבודה. יונית, כפרה עלייך, באמת שאת מלכה במטבח, איזה אוכל, אימא'לה. אבל בואי, יש פה כל מיני דברים שאני חייבת להגיד לך, בוא נפרק. קודם כל, את משתמשת המון בקערות נרוסטה. זה ביג נו. רואים עליהם את כל הסריטות, את כל ההשתקפויות של האור. זה פשוט לא נראה טוב. כנראה יש לך מטבח קצת מאתגר מבחינת תאורה. אני לא מבינה למה להדליק את האור למעלה. זה עושה צל כזה נוראי על האוכל. עכשיו, גם כשיש שמש, היא באה בזווית ששורפת לך את הפריים. לא טוב. עכשיו שימו לב לתופעה מאוד ייחודית. כל פעם יש איזה מין רעידה קטנה כזאת, כאילו מישהו נתן קטנה לחצובה, או שאת עוברת במזיזת החצובה, או שאת עובדת על שולחן לא יציב. מה שבטוח, רואים את זה בפריים, וזה לא נראה טוב. דבר אחרון שממש הפריע לי, תראו איך היא שורטת את הסוטאז'. יונית, ממי, למה לשרוט? למה להכאיב? לא חבל על הסירים? עכשיו, על זה שהיא שמה בהכל אבקת מרק, אני לא אגיד כלום, באמת. זכותך לשים אבקת מרק, ואני פשוט אסתום עכשיו, טוב? אבל מה הכי יפה אצלך? שוואלה, לא מזיז לך. את כל כך אותנטית, ואת כל כך מדהימה, והאוכל שלך נראה וואו. ו300,000 עוקבים עוד שנייה מוכיחים שתוכן מנצח הכל. אני סתם קטנונית, תתעלמי. זהו להפעם, תכתבו לי בתגובות את מי עוד כדאי לי לפרק.